נשכב על הרצפה על הגב, רגליים עומדות, ורק נתחיל לנשום עמוק. ניתן לאוויר להיכנס ולצאת. הרבה פעמים כשאנחנו נכנסים לתוך תנוחה כזאת ומתחילים לנשום, הרגשות צפים וזה בסדר, אפשר לתת להם. תנו לעצמכם רגע לתת לגוף להיות עם עצמו, עם מה שעולה. כל מה שעולה זה בסדר. מצב מתוח עכשיו. נסו לשים לב למנח של האגן, לכתפיים, לראש, לצוואר. נתחיל בהוצאת אוויר וננסה להדביק ככה את האגן למזרון וניקח אוויר ונגדיל את הקשת. אז תשומת הלב שלנו מתרכזת בהרפיות ולא בקיבוצים. אנחנו ניקח אוויר ונרפה את הבטן, נרפה את בית החזה, ניתן לעצם הזנב כמעט להגיע למזרון, ובהוצאת אוויר ניתן לגב פשוט להינמס על המזרון. קחו את זה כמה שנעים לכם, כמה שנוח לכם, כמה שנכון לכם לזוז כרגע. מי שיש לו פריצות, בלטים, בעיות בגב, אז ממש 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 תנועה קטנה ובאיזי. אנחנו לאט לאט משחררים, מסנכרנים את הנשימה, מסנכרנים את הפעולה של השרירים, נותנים לאוויר להיכנס ולהרפות את כל השרירים מקדימה. ובהוצאת אוויר ממש תרגישו שהגב נמס על המזרון. אל תיתנו לשרירים של הרגליים, של הישבן, להתחיל לעבוד חזק בשביל ממש להדביק את האגן, את הגב. פשוט לשחרר, רק להרפות. נמשיך את התנועה כשהידיים שלנו שלובות מאחורי הראש. ובהוצאת אוויר ניתן גם לראש לעלות. אנחנו לא מתמקדים בכפיפת בטן ובכוח של הבטן, אנחנו מתמקדים באורך, האורך של הגב, של השרירים, ההרפיה שלהם. אז בהוצאת אוויר לעלות ולתת לגב לשקוע, כל התנועה נעשית כמו מעין פיהוק כזה. אל תשכחו להרפות לחלוטין. אנחנו מרפים בהוצאת אוויר, מעגלים את הגב כמה שאפשר, כמה שנכון לנו לעלות, מגיעים למטה, מרפים, משחררים, לוקחים אוויר. האגן זז, ומי שיכול ונעים לו נשאר שם למעלה ומניע קצת את הראש מצד לצד. מושך כל פעם מרפק אחר, כל הוצאת אוויר. מרפק אחר נמשך קדימה והצוואר משתחרר. שימו לב שהעיניים עצומות, שהלסת משוחררת. ולאט לאט נשחרר על הרצפה חזרה וידיים יפלו לצדדים. בהוצאת אוויר ניתן לברכיים ליפול לצד אחד ולראש לצד שני. שימו לב שהעיניים עצומות, זה נעים, זה משחרר את הצוואר, הלסת משוחררת. לכו רק כמה שנעים לכם, שנוח לכם, ודאו שאתם לא מעמיסים על הגב. שזה ממש כמה שמתאים ונכון לגוף כרגע. זה ממש לתת לשרירים להרפות. ניקח רגל אחת אלינו, נחבק רגע. ואז נחזיק אותה רק עם אותה יד. נתמוך בברך, ניקח אוויר וניקח את אותה תנועה שעשינו קודם, רק הפעם באלכסון. אתם ממש לא חייבים לעלות כל כך גבוה כמו שאני עולה. אפשר כמה שנעים וכמה שנכון, ושוב אנחנו מתרכזים בהרפיה.
אני מרפה את שרירי הבטן ומרפה את שרירי הגב. אל תחפשו לעשות כפיפת בטן, אל תחפשו לאמץ, רק להרפות. נחליף בין הצדדים, יד שנייה, ניקח אוויר, ובהוצאת אוויר לעגל ולהרפות. תרגישו את האורך מהאגן ועד הצוואר בצד השני, לכל אורך האלכסון של הגב. נעים, לא מתאמץ, ממש ממקום של הרפיה ושחרור. אל תשכחו להרפות אחר כך למטה עד הסוף. קצת ניקח סיבובים של המרפקים, לסובב לנו את הכתפיים, ירפה לנו אותם, יאפשר לנו שם תנועה קצת נעימה. ונתגלגל לנו לאט על הבטן. את כל האימון הזה אפשר לבצע גם על המיטה. אנחנו חייבים על הרצפה, למי שקשה לשכב על הרצפה. נניח יד אחת מתחת לראש, העיניים מסתכלות על המרפק, היד השנייה ישרה לצידי הגוף. ניקח אוויר ונעלה למעלה כאילו אנחנו מסתכלים מעבר לכתף, ובהוצאת אוויר נשחרר ונוודא שגם את הכתף אנחנו משחררים לגמרי עד הסוף. אז ניקח אוויר, נעלה, נרגיש את הקיבוץ הזה של שרירי הגב בעצם מאחור באלכסון, ונוודא שאנחנו ממש מרפים עד הסוף. שוב, ניקח אוויר, נעלה מעלה כמה שאפשר, כמה שנעים, בלי להיכנס לשום כאב. גם אם זה רק ממש 2 מילימטר שעולים, 2 סנטימטר שעולים, הכל בסדר. לא לאמץ, ממש נעים. נחליף בין הצדדים, הראש מונח על היד, יד שנייה ישרה לצידי הגוף, ניקח אוויר, נציץ מאחורי הכתף, ובהוצאת אוויר ממש נשחרר ונוודא שאנחנו מרפים הכל, ממש גם את האגן, גם את הכתף, במיוחד הכתף של היד המכופפת, אבל את הכל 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 להרפות. נעים ומשחרר. קחו אוויר, תציצו מעבר לכתף, נשימה עמוקה ולהוציא ולשחרר, להרפות. נשחרר קצת את האגן, נניע אותו מצד לצד, ולאט לאט נדחוף את עצמנו לתנוחת המנוחה על הברכיים. למי שלא נוח ולא נעים בתנוחת המנוחה, אפשר פשוט, אם אתם ליד כיסא, ליד מיטה, אפשר פשוט לעמוד ולהניח את הגוף ככה, להרפות את הגב על המיטה. זה גם מאוד נעים. ובכלל מי שלא יכול עכשיו לשאת משקל על הידיים, יכול לעשות את אותו תרגיל בעמידה עם הידיים על הקיר. אז אנחנו נהיה בעמידת 6 ונעגל, נקשיט את הגב ונעגל, ניקח אוויר, ניתן לגב להקשיט, לא נשבור את הצוואר לאחור, ובהוצאת אוויר נעגל. ניקח אוויר, נקשיט ונעגל. נסו גם את התנועה הזו שוב כמו פיהוק, נעים, ודאו שהכתפיים לא מתכווצות לכיוון האוזניים, וניקח קצת מצד לצד, איך שנעים לכם. נסו לשחרר את הצוואר, לשחרר את הלסת, כמו שנעים לכם לזוז, ונשחרר שוב ונגיע לישיבה. אפשר לשבת על כיסא גבוה, אפשר לשבת על הרצפה למי שנוח, מה שעל המיטה, מה שנוח לכם. נשב וניקח את האצבעות ואיתן, ממש עם הכריות של האצבעות, אנחנו נשפשף את הצוואר, את הראש, ממש
ניתן ככה מסאז' נעים לכל הראש, אנחנו בלחץ הרבה פעמים, הלסת, הכל ככה, המוח לא זורם, אדם לא זורם טוב למוח, ואנחנו רוצים ככה לשחרר גם המחשבות, הלחץ, הסטרס שבמוח, שבראש. אז אני ממש מעשה טוב טוב, מגרדת ככה את הראש היטב, כאילו מקרצפת אותו ומשחררת. ואני אתפוס עם יד ימין את החלק השמאלי של השריר בצוואר, אזור מאוד לשחרר את הצוואר. אני תופסת אותו חזק ומקרבת את המרפק אל היד. לוקחת אוויר ומסתובבת עם החזה, לא עם הראש. שימו לב, זה לא תנועה של הראש, זה תנועה של החזה. אז לקחת אוויר, להסתובב עם החזה, להשאיר את היד צמודה אל הלחי, להסתובב ובהוצאת אוויר לחזור. אז ניקח אוויר, נסתובב ובהוצאת אוויר נחזור. שימו לב שהעיניים עצומות, שהלסת רפויה. אם אני רוצה לשחרר צוואר, אני חייבת לעצום עיניים ולשחרר לסת, כי השרירים של שניהם קשורים בהם. אז קחו אוויר ולהוציא. הורדתי את היד בעצם טיפה יותר נמוך על הצוואר, אני בעצם עוברת על השריר ככה לכל האורך שלו. פעם עושה על החלק הגבוה יותר ופעם על החלק הנמוך. 4 חזרות, 5 חזרות, כמה שמרגיש לכם. לשחררו ותרגישו רגע את ההבדל בין הצדדים, ואז נעבור לצד שני. אז עם יד שמאל נתפוס את הצד הימני של הצוואר, ממש את השריר, נקרב אותו לעמוד השדרה, וניקח אוויר, נסתובב הצידה עם בית החזה. שימו לב שהתנועה היא כמעט לא של הראש, אני לא מזיזה את הראש הצידה, ממש בית החזה זז הצידה, נפתח, הוצאת אוויר חוזרת למרכז. ואני תופסת את השריר חזק, ממש לא מרחמת עליו. ואני עוברת טיפה יותר נמוך בשריר, תופסת חזק, לוקחת אוויר, מסתובבת ובהוצאת אוויר לשחרר. כל מי שסובל מהצוואר, מהמתח, ממש יעזור, ישחרר את כל המתח הזה. ניקח עכשיו את יד ימין ונתפוס איתה את שריר הטרפז העליון, השריר שכמעט לכולם כואב. נתפוס ממש חזק ונמשוך אותו קצת כלפי מטה. ניקח אוויר, נפיל את הראש לכיוון היד, ובהוצאת אוויר סיבוב של הראש רק עד צד שני. ניקח אוויר בצד השני, ובהוצאת אוויר נוריד את הראש למרכז ואז נעלה מעלה. ושוב צד שני, נחזיק, ניקח אוויר, ראש הולך לכיוון היד, הוצאת אוויר, ראש עד לצד שני. ניקח אוויר בצד שני, בהוצאת אוויר ראש חזרה למטה עד המרכז, ונחזור חזרה עם הראש למעלה, נשחרר את היד. ניקח עוד אחד כזה לכל צד. אז אנחנו תופסים, לוקחים אוויר, הוצאת אוויר חצי סיבוב. צד אחד, לוקחים אוויר בצד, מוציאים אוויר, ראש יורד מטה, ולוקחים אוויר, ראש עולה ונשחרר את היד. ושוב, צד שני, ניקח אוויר, ניתן לראש ליפול לכיוון היד, בהוצאת אוויר, לשחרר, שימו לב, עיניים עצומות, לסת רפויה, משוחררת, הפה קצת פתוח, ולחזור חזרה למרכז, לשחרר. שכולנו נדע ימים רגועים יותר.